יצורים, כמו למשל חרקים. חרקים יכולים לתפקד רק בטמפרטורה מסוימת, לכן כשקר מאוד החרקים אנחנו לא נראה אותם, או כשחם מאוד אנחנו נראה פעילות מטורפת, או שגורם להם למוות. אז ביצורים כמו עופות ויונקים, שיש לנו מערכת ששמירה טמפרטורה, התפקוד של חלבונים בטמפרטורה הוא מצוין. דבר נוסף, כניסה ויציאה של חומרים, כמו מלחים ויוני מימן, מייצבים את ריכוז המלחים ואת ה-pH, כתוצאה מכך אנחנו שומרים על מבנה חלבון שהוא רצוי. אז הנה המבנה החלבון שלנו בצורה סכימטית, כאשר אנחנו מדברים על קיפול של החלבון, בתוך החלבון יש אזור, האזור הזה נקרא האתר הפעיל. כל כולו של החלבון מורכב מחומצות אמיניות. יש גם אנזימים אחרים שלא מורכבים מחומצות אמיניות. לא הרבה כאלו, אבל יש כאלו. האם שמעתם פעם על אנזים שלא מורכב מחומצות אמיניות? או שעיקרו לא מורכב מחומצות אמיניות? מישהו שמע על כזה דבר? טוב, כולנו שמענו. מי הוא זה? זה הריבוזום שלנו. הריבוזום שלנו מורכב בעיקרו מ-RNA. כאשר יש לו חלבון, אבל 70% ממנו מורכב מ-RNA. חוץ מהריבוזום, אין הרבה כאלו, אנחנו נתמקד בחלבון שלנו כדוגמה לאנזים. המבנה המרחבי מכיל בתוכו אתר פעיל. בתוך האתר פעיל יש לנו חומרים שהם אינם קשורים לחלבון. הם חומרים אחרים, אבל הם משמשים יחד עם החלבון בבת אחת את המרכב של האתר הפעיל. כלומר, שם מתבצעת הפעולה שלנו. איזה חום נכנס לתוך החלבון, לתוך האתר הפעיל? החומר הזה נקרא סובסטרט, מישהו יודע את השם שלו בעברית? מצא. יפה מאוד. יופי. אז באמת מצא, לא מצא בהל שנוכל בפסח, אלא מצא בעין, עליו הוא עובד. בסופו של דבר, המצא נכנס אליו, והתוצר שלנו הוא תוצר שנקרא פרודקט. מסמים אותו על ידי האות P, והוא זה שיוצא לנו בסופו של התהליך. אז נכנס מצא לתוך האזור, ובסופו של דבר יוצא לנו, בתוך המערכת שלנו, תוצר שהוא כתוצאה מתהליך אתר הפעיל. מה קורה אם אנחנו עושים את זה בטמפרטורה שאינה מתאימה לפעילות החלבון? מה קורה לתהליך? האם הוא מתרחש? אז כאשר הטמפרטורה אינה מתאימה, המבנה המרחבי של החלבון מתעוות, ומה קורה לתהליך? לא מתרחש. נכון, התהליך לא מתרחש, כי חלה דנטורציה. בואו נראה איפה חלה דנטורציה המשמעותית ביותר. אם אנחנו לוקחים את האנזים ומציירים איזה בחביתה. מה זה? בחביתה. יפה מאוד, בחביתה זה דוגמה מצוינת. חביתה זה מצב שבו יש לנו דנטורציה, האנזים הופך להיות חסר פעילות. אם אנחנו לוקחים את האנזים, יש לו אתר פעיל, הסובסטרט מתאים לו מרחבית, כמו רגל ימין לנעל ימין. כאשר אנחנו מבצעים את הפעולה, במקרה שלנו הפעולה היא פירוק, יכולה להיות גם פעולה אחרת של הרכבה, אז יש אפשרות לפעילות. הפעילות הזאת היא ייחודית, הסובסטרט מתאים דווקא לכאן, הוא נמשך לאזור הזה, יש לו ספציפיות. דבר נוסף, הפעילות שמתבצעת, מתבצעת פי אלף יותר מהר, ולפעמים הרבה יותר מהר, מפי אלף, ממה שזה היה מתרחש באופן רגיל. אז זה יכול להתרחש מהסובסטרט לתוצר, אבל יכול להיות שזה היה לוקח 100,000 שנה, ואין לנו סבלנות לחכות את דבר כזה. אפשר להציע את המושג של מנעול ומפתח. האנזים יכול לפתוח את המנעול, יכול לפתוח את המצא, אם יש התאמה. אם אין התאמה, הוא לא פותח את המערכת. לא הרבה משתמשים במודל הזה, אנחנו נדלג עליו. אז הזכרנו כיצד פועל האנזים בתוך המערכת שלנו, אבל הפעילות של האנזים, כמו שאמרנו, יכולה להיות תלויה בכמה וכמה גורמים. אחד הגורמים שמשפיעים על האנזים זה הסביבה שלו. אז אמרנו שיש לנו pH וטמפרטורה, אבל חוץ מה-pH בטמפרטורה, יש לנו הגבלות נוספות, כמו למשל, כמות האנזים שיש לנו בתוך המערכת. אם כמות האנזים היא נמוכה, תהליך מתבצע מאוד לאט. אם הסובסטרט
כמותו גדולה מאוד, במיוחד אנחנו יכולים לראות שינוי. אותו דבר אנחנו יכולים לראות גם אם יש לנו גורמים נוספים בתוך המערכת, כמו למשל חומרים שיכולים להיות מעכבים. הזכרנו בשיעור, למשל, למה זרעי העגבניה לא נובטים בתוך העגבניה. מישהו זוכר למה? למה הזרעים של העגבניה? זה מעכב, כי יש בפנים משהו מעכב גדילה. יפה, מעכב גדילה. למדתם היום עם שר על הנושא הזה? איך קראתם את זה באקולוגיה? שהעץ משלח סביבו, הללופתיה, למדתם? כן. אז הללופתיה זה דוגמה לכך שהעץ משדר מעכבי גדילה לצמחים המתחרים. אז יש לנו דוגמה למעכבים, יש לנו שני מעכבים עיקריים שאנחנו מתייחסים אליהם, אחד זה מעכב תחרותי, והשני זה מעכב לא תחרותי. המעכב התחרותי זה מעכב שמתחרה על האתר הפעיל. דוגמה, נניח שיש לכם עכשיו תחרות, לאכול קוביות שוקולד. כמה קוביות שוקולד אפשר לאכול ב-10 שניות? מלא. מלא ב-10 שניות? כמה זה מלא? כל אפשר אם יש רצון. בוא נניח... חבילה, שתי חבילות. כן. 10 שניות? כן. לא, יש... להרים קובייה, קובייה. צריך להרים קובייה, קובייה. אה, 8 קוביות. בוא נניח 8 קוביות ב-10 שניות. מה יקרה? אם אני אקח עכשיו את 8 קוביות האלו ויערבב אותם יחד עם, נניח, מסטיקים. אני מושיט, בלי לראות מה אני מושיט את היד, ומכניס לפה. אם זה קוביית שוקולד, אני לא אעשה. אם לא, אני מוציא ומחפש עוד פעם אחד חדש. האם אני אוכל להגיע כאן גם כן לפעילות של 8 קוביות ב-10 שניות? התשובה היא, לא. כי חלק מהזמן אני אהיה תרות בזה שלהגיד, זה לא מתאים, בואו נחליף את זה למשהו אחר. זה מה שנקרא מעכב תחרותי. הרבה פעמים בתוך היצורים, או יצורים שתוקפים יצורים אחרים, הם משדרים מעכב בצורה היעילה, והיא מתמשכת זמן ארוך יותר ממה שרגיל. אז המעכב התחרותי מתחרה על האתר הפעיל, וגורם לתהליך להתרחש יותר לאט. בסופו של דבר הוא יכול להגיע לכמות המקסימלית שלו, אם אנחנו ניצור מצב שבו יש לנו שקית מלאה בקוביות שוקולד, ורק 2-3 מסטיקים, אז המעכב התחרותי לא יהיה משמעותי. לעומת זאת, אם הריכוז של המעכב התחרותי יהיה בכמות גדולה מאוד, אזי התהליך יתרחש ממש ממש ליד. מעכב לא תחרותי הוא מעכב שנקשר אל האנזים במקום אחר מהאתר הפעיל. מה יש לנו באיור? מה קרה לאנזים לאור הקישור של המעכב הלא תחרותי? האם אתם יכולים להבחין במשהו שהשתנה פה בתוך האיור של האנזים? צפנת? הצורה של האנזים השתנתה? יפה מאוד, ליאל. מצוין. צורת האנזים השתנתה, בעיקר איזה מקום? המבנה המרחבי השתנה. המבנה המרחבי השתנה לנו, וכתוצאה מכך אנחנו מקבלים עיבוד של המבנה, הסובסטרט לא יכול להגיב. זאת אומרת, יש לנו שני מעכבים, אחד תחרותי ואחד שאיננו תחרותי, שגורמים לפעילות לא להתרחש. אחד, הפעילות מועטת, והשנייה, הפעילות יכולה להיות או מועטת או מועטת מאוד מאוד. מתי תהיה מועטת מאוד? כאשר כמות המעכב התחרותי תהיה גדולה. ואז כל הזמן נמצא את המעכב התחרותי תקוע בתוך האנזים. אך אם כמות המעכב התחרותי יהיה קטנה, אז הוא יוכל להיכנס ולצאת, להיכנס ולצאת, להיכנס ולצאת, כתוצאה מכך מדי פעם הסובסטרט יפעל. גם הגוף שלנו משתמש בטכניקה הזאת. מתי הוא משתמש בזה? הוא משתמש כאשר במערכת שלנו אנחנו רוצים לבצע תהליך עם שליטה. למשל, אנחנו מכינים את הגוף שלנו לקראת אכילה. אז אם הגוף שלנו מוכן לקראת אכילה, האנזימים מוכנים לפעילות. עדיין לא צריכים לפעול. לכן הגוף משלח לנו מעכב תחרותי טבעי. והאנזימים לא פעילים. ברגע שנכנסנו כמות מזון, אנחנו מסלקים את מורידים את המעכב התחרותי, ואז אנחנו יכולים לפרק את המזון בצורה יעילה. דוגמה נוספת. האנזים המעכב התחרותי, נותן לנו תחושת שובע? לפעמים כן. לפעמים התהליך הזה הוא כן נותן לנו תחושת שובע. יש לנו מה שנקרא feedback inhibition, כלומר איזשהו עיכוב לאחור, שגם כן מתבצע על ידי פעולה של מעכב לא תחרותי. אתם תלמדו את זה עם הנושא של משוב יחד עם סע. אם אתה אומר שהמעכב התחרותי, כן. שאם כמות המעכב התחרותי יורד, זה אומר שאנחנו מוכנים לאכול.
אז זה אומר שאנחנו רעבים. כן, אבל צריך לזכור שהתחושה של רעב ושובע איננה קשורה ישירות לכמות האנזימים, אלא זה משהו שהוא נמצא עקיף. האנזימים משקרים חומר, שבסופו של דבר החומר הזה מגיע אל המוח, והחומר הזה שמופק ומגיע אל המוח, נותן לנו תחושה של שבע או של רעב. אז זה לא ממש ישיר, אבל זה תלוי בזה. בדרך כלל התגובה של החומרים האלה, עוד שזה מגיע למוח, לוקח כמה דקות, ולכן מי שאוכל ורוצה להרגיש שובע, שיחכה כמה דקות, השובע יגיע, זה לוקח למערכת זמן להגיב. שאלה במקום, כל הכבוד, יישר כוח. מה קורה כאשר אנחנו משנים את ה-pH, יישר כוח. שינוי ה-pH משנה את כמות המטענים החיוביים, בעיקר טיוני ה-H+ בתוך המערכת. כתוצאה מכך, חלה דנטורציה. המבנה של האתר הפעיל משתנה. אנחנו מכירים מצב שבו אנחנו שופכים חומצה על גבי חלבונים, ומקבלים עיוות של החלבון. החלבון פשוט משתנה. איפה אנחנו מכירים את התופעה הזאת שחומצה משנה את המבנה של החלבון? אז כולם יכולים להיזכר בחלב שלהם. מה קורה שחלב מחמיץ? מה מקבלים בחלב מחמיץ? מישהו היה מוכן לשתות חלב חמוץ? אין תגובה. כולם רוצים לשתות חלב חמוץ, טוב? מעניין. לא. מה קורה לחלב שהחמיץ? מקולקל. יש לו, כן, מקולקל. מה זה מקולקל? איך אתם רואים שהוא מקולקל? כי הרמת חומציות גבינה. יפה מאוד. המבנה הגושי שלו בא לידי ביטוי. כלומר, במקום שהחלבון יומס בתוך החלב, אנחנו מקבלים גושים גושים. כלומר, המטען החשמלי שעל גבי האתר הפעיל וגם בשאר החלבון, משתנה כתוצאה מכך אנחנו מקבלים גושים. האתר הפעיל כבר לא פעיל בתוך המערכת. כלומר, בפי-אג'ים מסוימים, המערכת שלנו נוטה לאבד את היכולת שלנו להגיב, כמו שאנחנו רואים בחלב, לנטורציה. אם משנה את הפי-אג', יכול להיות מאוד שנחזיר את החלבון לצורה שלו. לא תמיד זה אפשרי. דוגמה, אתם יכולים לעשות בבית, לא ממליץ, אבל מי שירצה, אפשר להוסיף לחומצה קצת סודה לשתייה, זה יהיה טיפה מלוח, ואפשר להחזיר את החלב לצורה שלו הטבעית. במקרה שם זה יכול לעבוד, אבל יהיה לזה טעם קצת מלוח לחלב, מי שרוצה לנסות, מוזמן לנסות. לא מבטיח לו טעם נפלא. בוא נזכר לרגע ל-pH, יש לנו צד חומצי וצד בסיסי, הצד החומצי זה 0 עד 7, הצד הבסיסי מ-7 עד 14, אלו ערכים שמדברים על יחידות כמות של pH באופן לוגריתמי. לא ניכנס לזה עכשיו, כי זה לא המטרה שלנו בשיעור הזה. כתוצאה משינויי ה-pH, אנחנו יכולים לשנות את המבנה של האנזים, וכתוצאה מזה, יש לנו אנזים שפעילים דווקא ב-pH מסוים. מה קורה במערכת העיכול שלנו? איזה pH אנחנו נתקלים? אז מערכת העיכול אנחנו נתקלים בקיבה, ב-pH. יפה מאוד. pH 7 זה יכול להיות אחד הדוגמאות, pH 7 זה יכול להיות בדם למשל, 7.4. לעומת זאת בקיבה, במקום שאנחנו מכניסים את האוכל שלנו כתחנה ראשונה לאחר הוושת, לאחר הלעיסה, ה-pH שם מאוד מאוד חומצי. יפה, הוא קרוב מאוד לאחד. ומכיוון שהוא קרוב מאוד לאחד, רק בתנאים האלו האנזים שלנו פעילים. אם אנחנו ניקח אותו ל-pH 7, האנזים כבר לא יהיה פעיל בצורה יעילה, לא נקבל את הפעילות שלו. מכיוון שבתוך ה... קיבה, יש לנו אנזימים שמותאמים דווקא לפי-אג' הזה, אז הוא יעבוד דווקא בפי-אג' אחד. אם ניקח את האנזים מפי-אג' 7, הוא כבר לא יעבוד. לעומת זאת, אם ניקח אנזים מאדם, ששם הפעילות שלו צריכה להיות בפי-אג' 7, אז הוא יפעל גרוע מאוד בקיבה, השאלה אם הוא יפעל בכלל. גם הטמפרטורה משנה את הפי-אג', כמו שאמרנו, בחביתה, הזכרנו את זה, נדמה לי עדי אמרה מקודם, לנושא של חביתה, שאנחנו מקבלים דנטורציה. שימו לב, אם אנחנו בודקים את קצב פעילות האנזים, בשמחה, ככל שקצב פעילות האנזים בצד מי שרוצה להגיב בקבוצה, מוזמן משלו שישיק את המיקרופון, כי זה עושה קצת רעש. גלעד. כן. גלעד. כן. אז באיזה pH האנזים פעילים? חומצי?
הפי-אג' שמותאים לפי הסביבה שהוא מותאם לו. עכשיו אני רוצה להגיד ככה, יכול להיות מאוד שהזמן שמתאמר, זה שכבר תלחצו על השוטר ותיכנסו למפגש. על אותו כאילו, אתם שומעים? כן. כן. אם השיעור יתקבל, אז כשהוא זה יעבוד. אז כאשר יש לנו pH שהוא חומצי, הוא גורם לחלבון, טמפרטורה קורה אותו דבר. אבל טמפרטורה אנחנו רואים קצת שונה. הדבר ששונה לנו בתוך המערכת, זה ההתרחשות במהלך הטמפרטורה. ככל שהטמפרטורה נניח במעיינות של הרש, אז טמפרטורה היא פיסה. שם הטמפרטורה יחסית מאוד מאוד גבוהה, כתוצאה מכך אנחנו יכולים להכניס אנזימים שנמצאים מחי או בקטריות, גם בקביסה בטמפרטורה הזאת, בטמפרטורה האידיאלית, האנזים חדל מלתפקד, ולכן פעילות האנזים פשוט עובר דנטורציה. נכון, עובר דנטורציה. בשינוי בטמפרטורה, מעבר לטמפרטורה המיטבית, זה פשוט צונח. לעומת זאת, אם אנחנו נשתמש ב-pH'ים, אז הטמפרטורה תרד טיפה, טיפה, טיפה בתוך המערכת. אני עובר לדבר הבא, וזה הנושא של השפעת ריכוזי חומרים על המערכת. מה קורה מה הגורם המקביל? הגורם המקביל, אם אנחנו נחליף את ריכוז הסובסטרט ואת ריכוז האנזים בריכוז הסובסטרט, אז הגורם המקביל יהיה כמות האנזים. וכשאנחנו בודקים את המערכת, המערכת תתנהג לנו בצורה הזאת של עלייה וירידה. אוקיי, שאלות יש? האם יש שאלות עד כאן? לא. לא, אוקיי. אז אנחנו נראה מצגת רגע, רק שנראה שהשאר יהיה מתאים. אוקיי. השיתוף נפגל, נפסק עוד 5 דקות, אז תלחצו על הקישור עוד הפעם. אז בואו נראה במצגת, שגם כן נמצאת אצלכם. פה יש פה חזרה לדברים. יש לנו פה את התיאור של האתר הפעיל שלנו. ורק שנייה. אוקיי. בואו נראה את הגרף שלפנינו, מה הוא מבטא. הגרף שלפנינו מבטא את היכולת של האנזים לפעול בתוך המערכת. מה היתרון של אנזים לפעול במערכת? אז אם היינו לוקחים את הגרף כמו שמתואר כאן, בין סובסטרט שמצוין פה על ידי האות S, לבין פרודקט שהוא תוצר, בצד Y, בעמודה, סליחה, בגרף שלנו, בציר ה-Y, אנחנו מקבלים את האנרגיה. כדי לבצע תהליך, אנחנו צריכים המון המון אנרגיה שזה תהליך תיבצע. זה בקו השחור. לעומת זאת, בקו הכחול, אנחנו רואים שכמות האנרגיה שאנחנו צריכים להשתמש בה בתוך התהליך, היא הרבה יותר נמוכה. דוגמה, האם זקוקה אנרגיה רבה לפרק סוכר? אז כולנו יודעים שאם אנחנו לוקחים סוכר ושמים אותו בתוך סיר, אנחנו צריכים לחמם לטמפרטורה גבוהה מאוד כדי שהסוכר יתפרק. אבל כולנו אוכלים סוכר והוא מתפרק. אז איך אנחנו עושים את זה? על ידי כך שאנחנו עושים את התהליך בעזרת אנזימים. האנזימים מורידים את האנרגיה שהפעולה צריכה להתרחש בה. אנרגיה שפעולה צריכה להתרחש בה, יש לה מילה בעברית. אנרגיית שפעול. אנרגיה שהמערכת תפעל. אז יתרון של האנזים, אחד היתרונות, זה מוריד את האנרגיה שצריך לתהליך. יתרון נוסף שאמרנו, שיש התאמה בין המבנה לבין התפקוד, וכתוצאה מכך, התגובה מתרחשת על ידי התאמה, היא מתרחשת דווקא בכיוון מסוים, עם חומר מסוים. אז כמה יתרונות של האנזים? יש לו התאמה מבנית, שעוזרת לתהליך להתרחש מהר, ויש לו אפשרות להוריד את אנרגיית הפעולה שלו לאנרגיה יחסית קטנה. אם אנחנו מדמים את זה לדחיפה של כדור מעל גבי הר, אז כאשר יש לנו הר,
אנחנו צריכים להשקיע הרבה מאמץ כדי לדחוף את הכדור מעבר להר. אבל יש אפשרות גם לעשות את זה במסלול אחר. אם אנחנו נעשה מנהרה בתוך ההר, שזה מה שעושה פחות או יותר האנזים מבחינת משל, הרי שכמות האנרגיה שנשתמש בה תהיה מאוד נמוכה. אז יש לנו פה דוגמה, אם ניקח את האנזים שנקרא לקטז, לקטז זה אנזים שנמצא בתוך החלב. התפקיד שלו הוא לפרק את הלקטוז לשני דו סוכרים, לגלוקוז וגלקטוז. מישהו רגיש לחלב, בדרך כלל כל אדם רגיש לחלב במידה זו או אחרת, חוץ מ-2% באוכלוסייה, מי שרגיש מאוד לחלב, הפעילות של הלקטוז היא אפס. כתוצאה מכך מצטבר אצלו לקטוז וגורם לו לשלשולים ואף לפעילויות נוספות שאינם נעימים לגוף שלנו. מה התפקיד של הלקטוז? לעשות את התהליך של פירוק לגלוקוז וגלקטוז. אבל אמרנו שזה יכול להתרחש באופן טבעי? כן, תחכה 100 שנה, זה יתרחש. אבל אנחנו, אין לנו זמן לחכות 100 שנה, כדי שתהליך פשוט אחד יתרחש. אז כמה דברים שמשפיעים על גורם, על אנזים? ראינו שיש לנו את המבנה שהוא מאוד מאוד חשוב, דיברנו על ה-pH, דיברנו על הטמפרטורה, ונשארנו בערך כמה שניות עד שהמערכת תחבא את עצמה, אז אני אתן לכם מקום לשאלות, או שנעשה איזושהי אתנחתא קטנה עד שתתחברו מחדש. רוצים לשאול שאלות? לא, אז אומת המערכת תתחבא לבד, ואתם תצטרכו להתחבר על זה מחדש. אני רואה שהוא לא מחבא את עצמו.